אנשים אחים, דבר תורה לפרשת לך לך. ספר בראשית נתפס אצל רוב האנשים בתור ספר האבות, במיקוד שלושת אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב. את תחילת הגישה הזאת אפשר לראות כבר בבראשית רבה, כאשר לפי רבי ברכיה אומר השם לאברהם, שב, אתה סימן לבניך. ואותה הרחיב רמב"ן מאוד בפרשה שלנו, ואכן שלושת האבות אכן תופסים חלק מרכזי בספר. מעבר לכך שכל מי שמופיע בספר בראשית קשור בדרך כזו או אחרת לאבות האנושות. ובכל זאת, יש מי שהצביעו על כך שברוב סיפורי בראשית הזרקור מופנה לא פחות, אם לא יותר, על הקשר שבין האחים. ניתן לראות את הדברים בסיפור לידת קין והבל, כאשר לקשר בינם לבין ההורים מקדישה התורה בין 2-3 פסוקים, אבל הדרמה האמיתית קורית בין האחים. בסיפור נוח, כשמגיע קונפליקט משפחתי בין חם לנוח אביו, נוח מדלג דור בתגובתו, ארור כנען ולא ארור חם, אבל קושר את התגובה לאחווה, עבד עבדים יהיה לאחיו. יצחק ויעקב נולדים לתוך מריבות קוסמיות בין אחים, ועל יוסף ואחיו לא צריך להכביר מילים. למרות שסיפורי האחווה הללו מתארים ברור מוסרי שעובר את האנושות לגבי היחס לאחים, מאח הרוצח לאח הסולח, נשמע כמו שם טוב לסרטון, לא? זה לא הנושא שאני רוצה לעסוק בו. במקום, אני רוצה להתעכב על סיפורי אברהם שבמבט ראשון מתעלם משני אחיו, הרן שנפטר ברוכסדים ונחור שנשאר מאחור בחרן, אבל אני רוצה לדבר דווקא על מה שעולה ממבט שני. נתחיל מהמפגש הראשון שלנו עם אברהם בראשית י' א' כ"ז עד ל' א' שפותח בתיאור מאוד משפחתי, כשתרח מוליד אותו, את הרן ואת נחור. למה מאוד משפחתי? כי הרן מת על פני תרח אביו, אברהם ונחור לוקחים נשים, אשת נחור היא מלכה בת הרן, אבי מלכה ואבי עסקה, תרח לוקח את אברהם בנו ואת לוט בן בנו, ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו, והם עוזבים את רוכסדים לכיוון כנען. כמו שאמרנו, משפחתה משפחתית כזאת. על רקע הפסקה המשפחתית הזאת בולט הקושי שאברהם צריך להתמודד איתו כשהוא מצווה לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, בית אביך, משפחתך. הקושי הזה מועצם כשקולטים שתפקידו או ברכתו של אברהם, חסר המשפחה, תזכיר לו כל פעם את מה שחסר לו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. לפי מה שאמרנו, הפסוק הבא, וילך אברהם, וילך איתו לוט, הוא קצת מוזר כי הרי לוט הוא מבית אביו של אברהם, אותו הוא מצווה לעזוב. אבל הפסוק שאחריו, ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו, מוזר שבעתיים, מכמה סיבות. ראשית, כבר בפסוק הקודם לוט הלך עם אברהם, אז למה צריך לחזור על כך? שנית, למה בפסוק הראשון הוא רק לוט, ובפסוק השני הוא גם בן אחיו, ולמה אברהם לוקח אותו? גם הפרשייה הבאה, פרשיית ירידת אברהם למצרים, מעלה כמה קשיים בהקשר הזה. כשאברהם יורד למצרים, הוא יורד לבד. אין הכוונה שאין איתו אף אחד, הוא הרי פונה אל שרה אשתו שסביבה עתידה להתפתח מאומה. אבל בתיאור הירידה כתוב רק וירד אברהם מצרימה. בלי התייחסות לשרה אשתו, לרכוש, לנפש אשר עשו בחרן, או ללוט. האם לוט ירד איתו למצרים? בוודאי, הרי בסוף הפרשה כתוב ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו, ולוט אימו. אבל איפה הוא נמצא בירידה? למה הוא לא מוזכר? גם בהמשך של ג' יוזכר לו מספר פעמים, יש ללא תמצון ובקר ואוהלים, יש לו רכוש רעים, הוא יורד לבד. יש לו רואים שרבים עם רואי אברהם, ובכל הזמן הזה לוט הוא רק לוט, הוא לא בן אחי אברהם. בשלב כלשהו הוא לוט ההולך את אברהם, אבל לא בן אחיו. כאן מזכיר אברהם ללוט שאסור שתהיה מריבה ביניהם, כי אנשים אחים אנחנו, ולכן עלינו להיפרד. במבט ראשון נראה שלוט לא מבין, כי לוט נושא את עיניו, ולוט בוחר, ולוט יושב, ולוט נפרד. אבל בשעת הפרידה ממש הם נפרדים, איש מעל אחיו, וייתכן שלוט לומד את הלקח, אבל ייתכן גם שמדובר רק באברהם, האיש שנפרד מאחיו לוט, שלוט לא מפנים. בפרשנים יש דעות שונות לגבי היחס לפרידה הזאת, כאשר לדוגמה דעה אחת במדרש רבה מעבירה ביקורת על אברהם ושואלת איך יכול היה להציע את הפרידה, ודעה שנייה משבחת אותו ואומרת שטוב שנפרד מהרשע. אבל לדעתי התיאור המתנקר של רוב הפרק מצביע על הריחוק שנוצר ועל ההבנה שאכן אין מנוס מלהיפרד. באופן פרדוקסלי, דווקא אחרי שלוט נפרד מאברהם ומגיע לסדום, פרק י' מראה על מגמה הפוכה. ארבעת המלכים לוקחים את לוט ואת רכושו, בן אחי אברהם. ניסוח קצת מוזר שלא התעכב עליו. אברהם שומע שנשבע אחיו ומשיב את לוט אחיו. זה המקרה הכי בולט, אבל גם כאשר תהפך סדום, אלוקים נזכר באברהם ומציל את לוט. ובפרקים כ"ב וכ"ד מראה אברהם שלמרות שעזב את בית אביו, הוא שומר על קשר מרחוק, לא רק עם לוט, אלא גם עם משפחת נחור אחיו, מה שמחזיר את השאלה, האם אכן ציפה הקדוש ברוך הוא שהנתק עם בית אביו יהיה מוחלט? תילו.
להבנתי על אברהם שסולל דרך חדשה וייחודית לנטרל את רעשי הרקע שיכולים להשפיע עליו ומשפחתו היא כל חשוב שיכול מאוד להשפיע על אברהם המשפחתי. אך הנתק הזה לא נוצר כדי לנתק את אברהם מהעולם ובוודאי לא ממשפחתו, אלא להכין אותו לתפקידו הגדול. סיפור אברהם מלמד שאחרי שאברהם בונה את אישיותו האברהמית, הוא מבין שאת בנו הוא יסיל לנכדת אחיו ושעם כל הקשיים, אחים לא מפקירים בשטח. הדברים לעילוי נשמע תלמידי האהוב והגיבור עמיחי שמעון בן ישי ובת ירובין השם מקום דומו, דובי הולץ, אחד שאוהב משפחה ותנ"ך.